מה קורה צפים צפות יקרים? כאן עידן מאתר ווידג'טי ואתם מצטרפים אלינו אל סקירה מלאה על המכשיר הדגל החדש של סמסון, הגלקסי S7. אז בואו נתחיל. נתחיל עם העיצוב. המכשיר נראה מעולה, כמו קודמו. עם זאת, סמסון שינו מעט את המכשיר. ראשית, צידי המכשיר כמורים, כך שהחזקת המכשיר יציבה ונוחה. גם המכשיר עבה מעט יותר מקודמו, דבר מעט מוזר, והסיבה לכך נעלה. סוללה גדולה שבשימוש שלנו הספיקה, בשימוש מאוד מסיבי ליום שלם, ובשימוש בינוני הצלחנו להפיק מהמכשיר יום וחצי של שימוש. נתונים מעולים. אני גם מוכרח להגיד שהעובי לא מורגש, וגם בזכותו המצלמה שקעה מעט אל תוך המכשיר. בחלק הקדמי של המכשיר אנחנו פוגשים את קורא טביעות האצבע, שבמנו די תחסבנו. הוא פעם עובד ופעם לא, הוא בהחלט מוציא את כל החשק בשימוש בו. מבחינת מסך, אנחנו פוגשים כאן את אחד המסכים הטובים ביותר בשוק היום. בגודל 5.1 אינץ' מסוג אמולד וברזולוציית 1440x2560. הוא בהחלט המסך צבעוני, איכותי ומרעיב, ואנחנו מאוד נהנינו להשתמש בו. מבחינת חומרה, המכשיר חזק מאוד, וזו אנחנו מבינים כבר מערכת השבבים עם אקסיון 8890, שמגיעה עם המכשיר בארץ. גם המכשיר פועל עם שני מעבדים מרובי ליבה חזקים, ואת המאיץ הגרפי המעולה מאלי 880. וכמובן, על מנת להשלים את החבילת הפרימיום, סמסון דאגו להוסיף 4 ג'יגה רם, שבאמצעותם השימוש בעשרות אפליקציות פועלות בו זמנית אפשרי. מבחינת צילום, אנחנו פוגשים כאן מצלמה איכותית מאוד של 12 מגה פיקסל, כאשר הפיקסלים גדולים, פוקוס מהיר מאוד, ומצלמה שמעמידה את מצלמות הריפלקס הממוצעות בסכנה. גם בווידאו סמסון לא חסכו, ואנחנו פוגשים כאן מצילום ב-4K מעולה, שנותן סרטוני וידאו מעולים, יפים וחיים. ועכשיו תוכנה, המכשיר מגיע עם האנדרואיד 6, מרשמלו המעולה, לצד ממשק הטאצ'ויז שלשמחתנו שופר מאוד, ועכשיו הוא יותר נקי ומסודר. וגם משתמש בפחות משאבים מהמכשיר. לסיכום, הגלקסי S7 הוא מכשיר פרימיום אמיתי, הן מבחינת עיצוב יוקרתי, הוא ממשיך למסך מרי וגם חומרה עוצמתית ומצלמה מעולה. והחיסרון העיקרי במכשיר אינו קורא טביעות האצבע שמגבגה מאוד בעבודתו. אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון נשמח ללייק וכמובן נרשמו לערוץ ובקרו באתר האינטרנט שלנו בכתובת widgety.biz. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.